כמו פיטר פן, בין הנאורים הנצחיים מארץ לעולם לא. כמו ילד גדול, הסוחף עם עוגלי משובה וצחוק. כמו ילד, היודע לשמוח באמת, עם משחקי קרני האור והצבעים, וכל מי שנמצא איתו כאילו קיבל כנפיים היסטוריות, כדי להמריא ולרחף ולראות את יפי הטוב, וללמוד מחדש ליהנות. אביו של קמינר נפל בקרבות הראשונים במלחמת העולם השנייה. יצחק היה אז בן שנה וחצי. האם ציפורה עם יצחק הפעוט, אחותה וילדיה, ברחו לאוזבקיסטן, שם סבלו מרעב ומחלות. ולתכון מלחמה, חזרה ציפורה לעיר מגוריה, שם פגשה את משה קמינר, שגם הוא ניצול שואה, ונישאה לו. ביום החתונה, פנה יצחק הקטן בחיוך בישני למשה ואמר, דוד משה, אתה יודע שאין לי אבא. הגרמנים הרגו את אבא שלי. אז אני מבקש שאתה תהיה אבא שלי. בשנת 1949 מגיעה המשפחה לישראל ומשתקעת בבית ערבי באקו. בבית הספר התבלט בחישונותיו האומנותיים, בהצגות בית הספר הוא תמיד בתפקיד הראשי, ואחרי הלימודים הוא הופך למלך השכונה. כל חתיכת סבון הופכת תחת ידיו לפיל או ארנב, וקירות הבתים לפרסקו. לאחר קריאת ההפטרה, הרב הראשי של אקו מייעד ליצחק לימודים בישיבה, אבל יצחק בוחר בבית הספר החקלאי בנהלל. שם, במראה עם הצון, יצחק נסחף לטבע, לבעלי חיים ולנוף האנושי. שם ניתן לו שמו קמינר. קמינר אהב את חיי הצבא. הייתה לו סיסמה קבועה, הכל חוויות. תוריד את החיוך, פקד עליו הסמל. אבל להוריד לו את החיוך, זו משימה שאף אחד לא הצליח בה. כשעמד להשתחרר, נוצר עימות חריף בין שתי אהבותיו, הצבא והקיבוץ. מפקדיו עודדו אותו לחתום קבע. לקיבוץ הייתה הצעה מפתה, לעבוד בבריכות הדגים בעמק. לבסוף, לאחר לבטים רבים, קמינר בוחר בבריכות הדגים. בהתחלה כאיש צוות ואחר כך כמרכז ענף. עכשיו באים הימים היפים, המשיכה ברשת וסגירת הדגים, השיחות, הוויכוחים, הבדיחות והסיבונים. כמו הדפיקות על הפח כדי להעיר בבוקר את הדגים. והנסיעה עם קמינר לעמק החולה, שהייתה חוויה בפני עצמה, הוא לא הפסיק לספר על כל כפר שבדרך, על כל סיבוב בוואדי, מתי כדאי לבקר בנחל דישון, ומתי באים השרקרקים לקנן. ותמיד תמיד היה צריך לבקש ממנו שבזמן הנהיגה יסתכל לכביש ולא לשמיים. טיולים, לקמינר היה היגיון משלו. הוא היה עסוק בלגלות שבילים חדשים שעדיין לא הכיר. על כל אוף דורס היה צריך לברר אם הוא נשר או עית, ותמיד היה צופר לשלום לפלחים הלבנונים שעבדו בצידו השני של הגבול. ב-8 לפברואר 1968, בשירות מילואים בגזרת יריחו, עולה חוליית מחבלים על מערב של צהל. אני זוכר את הלילה בבקעת הירדן. אני זוכר את הצרורות באוויר ואת הכדורים הזוהרים. וקמינר, בקומנד קר, דוהר בכל המהירות אל מערב שנתקל בחוליית המחבלים. היה שם הרוג ושני פצועים, והיה צורך דחוף לחלץ אותם מהאש.
קמינר, פוקד על הנהג להדליק אורות. עולה על הדרגש ומחסה לבדו שלושה מחבלים. קמינר נפצע בשתי רגליו ומגיע להדסה עין כרם. שם מתחילה המלחמה הקשה, ההתמודדות עם הפציעה והנכות. ושוב קמינר לוקח את הפיקוד ומנהל את הקרב.